בנהיגה היומיומית, קורה שתנאי הנסיעה קופים עלינו סטייה פתאומית. כאשר הנהיגה היא במהירות גבוהה או סיבוב ההגה מהיר מדי, כוחות אלו משפיעים לרעה על אחיזת הכביש. מערכת היציבה האלקטרונית, ESP, קוטעת את התהליך ההרסני עוד לפני שהתחיל, על ידי שליטה בבלמים, במידת הצורך במנוע, ובמקרים אחרים אפילו במערכת ההיגוי. ESP כוללת את הרכיבים הבאים, חיישן מהירות לכל גלגל. חיישן קצב הסיבוב מפקח על סיבוב המכונית סביב ציריה האופקיים. חיישן זווית ההיגוי רושם את כוונות ההיגוי של הנהג. באמצעות המידע מהחיישנים, יחידת הפיקוח המרכזית מחשבת את הזמן הנכון והאופן בו היא צריכה להתערב. המערכת ההידראולית מגבירה כוח ומפחיתה את הלחץ ממערכת הבלמים. מה קורה בתמרון הראשון? הנהג נאלץ לסטות שמאלה במהירות. חיישן זווית ההיגוי משדר את תנועת הנהג ליחידת הפיקוח. אך חיישן קצב הסיבוב מדווח כי ההיגוי אינו מספיק. זאת אומרת שהמכונית מחליקה הישר קדימה אל עבר המכשול. בשבריר שנייה, ESP בולמת את הגלגל האחורי השמאלי בחוזקה לזמן קצר מאוד. פעולה זו משיגה את כוח הניווט הרצוי כך שהמכונית מגיבה כפי שהנהג התכוון. מה קורה בהמשך? לאחר ההתחמקות מהמכשול, כשהנהג מסובב את ההגה בחזרה על מנת לשמור את הרכב בנתיב השמאלי, המכונית נוטה להיגוי יתר, והחלק האחורי בורח שמאלה. מומנט הפיתול לימין גדול יותר ממה שרצה הנהג. במקרה הזה, מערכת ה-ESP בולמת את הגלגל הקדמי השמאלי. מומנט הפיתול מופחת, ובמקום להיכנס להחלקה, המכונית נשארת בנתיב ובמסלול הרצוי. תודות ל-ESP.